היי, שלום לכם שוב, עודד שובל. אנחנו לאט לאט מתקרבים להכיר את השוק, את מערכת המסחר, כיצד פועלים, כיצד מכניסים עסקאות, אבל עדיין לפני כן קצת נתמקד בהכרה של תנועת השוק. רוב הביסוס שלנו בשוק הזה, מכיוון שאנחנו לא כלכלנים ולא נגידי בנקים, אנחנו לא זקוקים לאיזו השכלה מיוחדת, מבוסס למעשה על ניתוח טכני. על מנת לנתח החלטה לאיזה כיוון השוק אמור לפנות בשעה, ברבע שעה, ביום, יומיים, שבוע הקרוב, אנחנו פועלים על בסיס כללים טכניים ועל בסיס כלים טכניים. אין מה לעשות, חבר'ה, זה מה שיש לנו, אין לנו משהו אחר, וסטטיסטית זה לרוב עובד, ולכן סטטיסטית אנחנו צריכים להקשיב לזה. עד כמה שישמע מדהים, השוק הזה כפי שהוא נראה, הוא נראה לכאורה כאוטי, אבל הוא מאוד מדויק, הוא מאוד מאוד מדויק, ואנחנו נעמוד על נושא הדיוקים האלה. אבל כבסיס, כשמדברים על ניתוח טכני, מדברים על רמות של קווי התנגדות, קווי תמיכה, או רמות התנגדות, רמות תמיכה. לדוגמה, סליחה על הפרעה הקטנה. לדוגמה, אם תסתכלו באזור הזה, אתם תראו כאן תחתית. לדבר הזה קוראים קו תמיכה. אנחנו מבינים שבאזור הזה יש תמיכה מאוד מאוד חזקה. אנחנו יכולים לראות כאן באזור הזה שיש לנו אזור של התנגדות. תמיכה היא סוג של רצפה, והתנגדות סוג של תקרה. כאשר תמיכה נפרצת, היא הרבה פעמים הופכת לתקרה. כאשר רצפה נפרצת, הרבה פעמים יהיה קשה לפרוץ אותה חזרה למעלה. אותו דבר, במקרה הזה, כאשר או אם רמת ההתנגדות תיפרץ, היא תהפוך לרמה של תמיכה, לרמה של רצפה. השוק למעשה עובד, עד כמה שזה יישמע מדהים, הוא מציית לחוקים טכניים מסוימים, כאשר אתם תראו לא פעם רמות התנגדות מאוד משמעותיות שאותם לא מצליחים לפרוץ ואז המהלך משנה כיוון, או רמות תמיכה שלא מצליחים לפרוץ אותם ואז המהלך משנה כיוון. ושומה עליכם בניתוח טכני באמת לחפש רמות התנגדות, רמות תמיכה משמעותיות, כאשר אנחנו גם נעמוד בפרקים מתקדמים יותר על נושא הדיוק. אחד הבעיות היא שככל שמתקדמים לימוד הניתוח הטכני, שוכחים את השיעור הראשון, קווי התנגדות, קווי תמיכה. יש הרבה סוגים של קווי התנגדות, קווי תמיכה, אבל הנטייה של סוחרים להתמכר לכלים טכניים במקום להיצמד קודם כל לבסיס, קווי התנגדות, קווי תמיכה. לאורך כל המסחר שלכם, לאורך כל הניתוח שלכם בשוק הזה, אתם תיווכחו לאט לאט שיש רמות שהשוק הזה מכבד, סוג של רמות התנגדות ורמות תמיכה. לעתים רמת תמיכה לא נפרצת, אבל כשהיא נפרצת היא הופכת להיות מין כאמור רמת התנגדות. לאורך כל הזמן אנחנו נתקל ברמות האלה, כאשר אלה רמות אופקיות. באותה מידה יש קווי התנגדות, קווי תמיכה שאנחנו מכנים אותם קווי ערוץ. השוק נע בתוך תעלה, כמעין תעלה. אוקיי, תעלת מחיר, שגם בעתיד אנחנו נראה שהאזורים האלה יהפכו להיות שוב אזורים בעייתיים. מדוע זה עובד? זה עובד כי זה סוג של נבואה שמקשימה את עצמה. אתם רוצים לחפש בשוק הזה רמות התנגדות, רמות תמיכה. כל הזמן. נבחן לדוגמה את צמד כמו הדולר קנדי, אתם תוכלו לראות שבתקופה מסוימת, לדוגמה, הוא הגיע כמה פעמים לרמה הזאת, וכל פעם שהוא נגע ברמה הזאת הוא נשבר ונפל. איך תדעו שרמת התנגדות שלא נפרצה פעם פעמיים, איך נדע שהפעם הזאת לא תיפרץ? איך נדע לנתח את זה ולהחליט שיש כאן דווקא הזדמנות עסקית לירידה, לעסקת שורט אולי? על זה אנחנו נלמד בשיעורים הבאים, אבל קודם כל אתם צריכים לסרוק גרפים, לעבור על הגרפים ולנסות לאתר רמות התנגדות, רמות תמיכה משמעותיות, כאשר אתם יכולים לבחון את זה בטווחי זמן שונים. בטווחי זמן שונים, ולראות שהשוק מכבד את הרמות האלה. רק מה, רמות התנגדות, רמות תמיכה, הן לא תמיד רמות מדויקות. אנחנו שואפים לחפש הרבה פעמים רמות היסטוריות. מאוד חשוב לנו
לדוגמה, אנחנו יכולים לראות צמדים מסוימים שמכבדים לאורך השנים איזה רמה מסוימת. ואם תלכו היסטורית, תראו איפשהו שהרמה הזאת יופיע גם אחד שהוא מה שנקרא בהיסטוריה. אז זה רמה אופקית של רמת תמיכה, ואמרנו שיש לנו גם סוג של קווי ערוץ שהשוק הזה מכבד, כאשר זה גם פונקציה של טווח הזמן שבו אתם בוחנים את הגרף. ככל שטווח הזמן שעליו, שאותו אתם בוחנים הוא ארוך יותר, ואומר יומי ומעלה, מה שלצערנו הרבה לא עושים, המשמעות של קו התמיכה וקו ההתנגדות היא חזקה יותר. יש לה משמעות גבוהה יותר, אם נוכל לקנות את זה כך. אז קודם כל, לא לשכוח שהבסיס להחלטות מסחר בכלל בשוק ההון זה קווי התנגדות, קווי תמיכה, כאשר אנחנו צריכים לזהות מתי יש נטייה למחיר לבלות או להיתקע בקו הזה שוב. שימו לב שכאן באזור הזה הוא בילה כאן תקופה מסוימת ועכשיו הוא חזר אליו שוב. הוא היה כאן בעבר. שימו לב שהוא היה באותה נקודה בעבר. ממש אותה נקודה היסטורית. זוהי למעשה נבואה שמקשימה את עצמה. אפקט פיגמליון. אנחנו לאט לאט נוכל להתקדם על מנת שגם נוכל להגיע למערכת המסחר, איך סוחרים. אבל קודם כל אני רוצה שקצת נבין את השוק הזה, שזה מה שעכשיו דיברנו בנושא של קווי התנגדות, קווי תמיכה, הוא נכון לשוק ההון בכלל ולא בהכרח לשוק המתח. רק שלשוק המתח יש איזו התנהגות קולקטיבית קצת שונה, אבל הוא עדיין מציית לאותם חוקים. אז הנה עברנו שלב אחד נוסף ואנחנו לאט לאט מתקדמים. לא לשכוח, תקפידו לבקר באתר אלבריה שהוא מגוון מאוד מבחינת המידע שתוכלו ללקט כאן, כולל אתרים בינלאומיים, פורומים בינלאומיים וישראלים מומלצים, כלים טכניים, אבל כפי שציינו גם כאן יש הדרכות לא מעטות שתוכלו להצטרף, הדרכות וידאו שתוכלו קצת להשאיר את הידע שלכם. יש כאן מאמרים נרחבים שוב, שהם קשורים גם לנושא המנטלי וגם לנושא הטכני, לא למהר עם החומר ככל שנתקדם בקורס, ולא לשכוח להירשם כמנויים לאתר היוטיוב, על מנת שתוכלו לקבל את ההדרכות ואת הסקירות בזמן אמת לתיבת המייל שלכם. אנחנו ניפגש בשיעור הבא. להתראות.